אני פעם ראשונה ששמעתי מה נכון ומה לא נכון, מה בסדר ולא בסדר, היה באמת בפול פאוור בתיכון, כששמעתי שהדבר הלא נכון להיות זה אשכנזים. ואז גם גיליתי שאני אשכנזי ואני נמצא בצד הלא נכון. ואני חווה כל החיים שלי, עדיין גם, דרך אגב, את התחושה שלי, שאשכנזי זה פחות טוב. למה? כי זה פחות מגניב, זה פחות יפה, וזה פחות טעים. אתה הפרדוקס של השד הגזעני. יכול להיות.